וזה החדר, חדר פיצקלה. מהחלון, אוי, יורד גשם אני רואה. מהחלון רואים את האגם. מזל שהספקתי לצאת בבוקר ולטייל קצת לפני שהתחיל הגשם. זו המיטה שלי, אני לבד בחדר, רק אני, לבד זה רק אני מן הסתם. זהו, שולחן קטן, כיסא, טלוויזיה, ממש פיצקלה, אני עומדת בפינה שם ויכולה לצלם את הכל. ואני הולכת עכשיו לצלם לך את השירותים. אלה השירותים, מקלחת ושירותים. זו המקלחת, אני אגמור לצלם ואז אני אכלים. זו המקלחת, קומפקטית ונחמדה. זהו.